טלטלות, שינויים, תנועה, אי בהירות, מגוון רגשות שנעים בין בהלה, פחד, עצב, אהבה לילדים, למשפחה, והכרת תודה, רצון לעזור, רצון לנחמה, תפילה תפילה, שישובו כולם לגבולות ביתם וביטחונם. במילה גדולה, הסתגלות וגמישות. בתוך כל זה להתחבר לעצמנו. כל אחד ואחת לעצמו, ולגלות שיש לי את הכוחות ואהבה להכיל את זה, ולהיות עוגן לילדינו. במקום מתנות, עכשיו זה לנכדים, הבאתי ברכות לנכדים ולנכדות. ראשית, היו אשר תהיו, היו לי אשר תהיו, והיו ברוכות וברוכים באשר תהיו. ראשון ברשימה עומד בערי. ברוך, טייטל של בכור, אתה בכור. טייטל שתמיד ילווה אותך. מרברכת אותך על התגברותך והתמודדותך. יב. יב. בוא ננסה להתגבר. באו עליך ואליך לספר לך על גופך ונפשך. מברכת אותך שתחשוב בריא ותרגיש בריא. ותעשה זאת בחשבה לגופך ומה שטוב ומבריא אותך. גם סומכת עליך בעיניים עצומות וגאה בך. גם על אמא שלך אני סומכת. יעבון, יב, המתבגר וצועד בצעדי ענק לקראת חטיבת ביניים. כן. אתה בחודשים האחרונים התגברת על יצר המתיקות שלך, הרצון למתוקים. וגם גיליתי שאתה אמיץ עם חברים ורגיש איתם. יודע אתה לדבר אל בן ממקום אוהב ורגיש. אז תרים את הראש מהמסכים המסכים את העיניים היפות, ותראה איזה יופי פה מסביב. אמיתי, איפה את? אנא. אני אחרי. אז בואי תצטרפי. בואי, בואי אמיתי, בבקשה. בואי לידי. בואי לידי, בבקשה. לך יש תואר בכורה בבנות ובבית דנון בש. מברכת אותך בפתיחת הלב ובגילוי שאפשר לפגוש מורה חדשה ולאט לאט לגלות שהיא בעצם בסדר, אולי אפילו טובה. זה מה שקרה לך השנה. אני רוצה לגלות לך זה של גבי, אני אשמור על סבתא. נכון. אני רוצה לגלות לך שאת פה זיבי, בכל אחד ואחד יש דברים טובים. אני אתן לסבתא? כן, תודה. אני תכף אקח אותך על הידיים. בסדר. 3, 2, 1. עם חברה טובה, בכל אחד ואחד יש תודה. תודה מבוטה. בואי שבי אליי. בכל אחד ואחד יש דברים טובים. את חברה טובה ונאמנה ואחות נהדרת, והכי חשוב שתאהבי את עצמך ואז גם את האחרים. ועוד דבר טוב, את אליפה בגלגלונים ובישולים וארגון מסיבות וקישוטים. איפה את? כאן. אנה, אנושקה. גם את בחורה לבית גולדן. את אוהבת לקרקס בקרקס. את כל כך אמיצה שאת קופצת מהטרפז, וזה אומר לי שיש בך זיג בטרפז, סליחה, שיש בך זיג, ידעתי שתתקני אותי, של שובבות והרפתקנות. מברכת אותך להמשיך ליהנות מהדברים שאת אוהבת, בית ספר, זוגון, קרקס, וגם נהנית עם חברות וחברים. מברכת גם אותך לאהוב את עצמך ודנדו ואת כולנו גם. קרם? איפה קרם? קרם! בואי תקשיבי. הוא רוצה להגיד שהוא דנדוש, אלוף הפרופימונים, מספר סיפורי מקצועי, עכשיו גם אנחנו יודעים שהוא גם שר סוף הדרך. יש לך זיכרון להמון דברים. הנה, ראינו את זה גם היום. ואתה גם משחק ומנצח בהרבה משחקים. נכון. אז אני מברכת אותך שתהנה מהמשחקים כשאתה מנצח, וגם כשאתה לא ממש מנצח.
כי העיקר זה המשחק. כן, אני לא מוריד את העיניים מהמשחק. אני בובה סיסוק מהמשחק. תן לי סבתא לדבר. תן לי סבתא לדבר. שתספר, עכשיו אני מספר את הסיפורים. שתספר סיפורים מעניינים על יצורים מיוחדים ותהנה בגן עם חברים. וכרם, נחזור, כרמונת, הנסיכונת שנפלה לה יום שם. וואו, השנה עלית לכיתה א', היא מחנכת שמאוד אוהבת אותך. מברכת אותך, איך קוראים למחנכת שלך? קרן. זהו, חשבתי שזה קרן. מברכת אותך מהכסף שלך. תקשיבי, תומת? כן, בבא. תראה לה רגע. מברכת אותך שהכסף שלך יאיר לך את הדרך בשבילים בהם את צועקת. כי את ילדה פלאים. קרן, לכי לסבתא. ולב רוטט באהבה. תהני לך בכל מה שאת בוחרת לעשות, וגם אם לפעמים זה לא לבחירה שלך, תהני גם זה. להכשיר לסבתא? לא נורא. בסדר. זיו! זוזו! אחרונה שבינה. בקצרה, את ילדת אור ואהבה. ולאט שובבות לומדת טוב מאחיותייך, והחיוך שלך יאיר את דרכך תמיד. אז לחיי. ולחיי. לא, לברכיכם, אדוני.